אבא שלך מחכה. אתה רואה אותו? אני לא רואה כלום. וואלה סלמן, יותר קרוב. הוא חי בך. אתה מצליח לראות? סימבה. אבא? סימבה, אתה חייב לקחת את מקומך בגלגל החיים. לא מסוגל. אתה חייב לזכור מי אתה. המלך האמיתי. אני מצטער. אני לא יודע איך להיות מלך האריות. בתור מלך אני גאה בדבר אחד, שאתה הבן שלי. עבר כל כך הרבה זמן. לא, סימבה. זה לנצח. בבקשה, אל תעזוב אותי. מעולם לא עזבתי אותך, ולעולם לא אעזוב. תזכור מי אתה. תזכור. ושוב, אני שואל, מי אתה? אתה יכול לענות? אני סימבה. אני הבן של מופסה.